כל כך מושלם, מה תבעני? היום כבר לא אחד את השני. לא חבל על שנינו, את זה לא הבנתי. אני עשיתי מה כבר, העולם מכתיר מפחד, ואני כבר לא אני, כי את כבר לא איתי. הייתי כה מגוע, עכשיו הלב פצוע, הראש רק בשבוע, חוזר אותך מולי, תדעי שאת הולכת. לא חשוב לי מה קרה או ממה אני גמוע, אולי בקיץ הקרוב השמש תעשה לי טוב. אני יודעת אלוהים, אתה גדול אחת השאלות שלי, אוי למה זה מגיע לי. תראה אותי אדון עולם, איך התרחקתי מכולם. אחת השאלות שלי, אוי למה זה מגיע לי. יש לי תמיד רעיונות טובים, שתדע לך. אני אומרת, תביאו לי דרבוקה. שנרים ככה את הקהל, מה אתם אומרים? חייב דרבוקה, חייב. אוקיי. גבירותיי ורבותיי, ladies and gentlemen, קבלו את שרית חדד! עכשיו הוא טס למיאמי,
שמחה את מגורשת, באתי מה את מרגשת, הוא פורטת בי אל מיתרה. בלעדייך לא אגיע, בקולי אותך אשמיע, עוד מילה זאת לאלוקיי. בים של פיתויים הפלגתי, ונסתפתי ברוחות, ספינתי כמעט דבעה במצולות. עוד מתקדים אצלך מצאתי, את שמרת עליי שבויה, בלעדייך לא היה לי שום סיכוי. אוהב אותך עד השמיים ומאוד לך בעיניים אש בתוכי אני נמס ממך תני לי אהבה שרון, שרון הבן שלך גונב לי סולו מה זה? לא, האמת מגיע לך, לא. טוב, תן, אבל, תן, אבל, בחייאת. אייל, תן לנו, אנשים פה רוצים לעוף. תן לנו רגע מכה. תן לנו שנייה. אמר שאת אוהבת להיות כמו בסרט עם כינורות בשושנים. אמר שאת נותנת את הלב שומרת ושחיקים כבר שנים הנשמה נמצאת בנשיקות שאני נותן רק יד אין אחרת אני אוהב אותה אוהב אותך עד השמיים ששניהם זמרים מעולים, נכון? תעשו כבוד לרומר אדם. תעשו כבוד לשרית חדד. עכשיו, לשיר הם יודעים. תודה רבה. לרקוד אתם יודעים? איזה רקדן אני. תורם. אבל אני הולך על ריקוד קפקזי, שתדעי. גם אני, אלופה בריקודים קפקזי. ברור. חזק, לא? הם חזקים גם בריקוד, אין מה להגיד. תודה רבה. מה איתך, איך אתה בריקודים? לא רע, לא רע. לא רע? לא רע, תתפלא. אז תן לנו איזה צעד. עכשיו? תן לנו איזה ילד שעולים. על הילד. יש? נו, מה?
להשאיר כמה מילים על המקרר ידיך לא מסוגל להישבר הלילה גם לא האחר אז אל תחכי לי אל תשאירי את האור במסדרון נשאר אצל חבר אז אל תדאגי לי אל תשאירי לי מפתח בארון ומי
השיר הזה לפני 10 שנים ביחד. תעשו הרבה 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 כבוד. עומר אדם! שהחר יסתנבר נאור שבמיניים יטעם את הטעם המריץ של שני יחבק ברשתי שתי אדם וכל הדייך כשהחר יתעורר לצידך כשהחר יבין את כוחן של הדמעות יישבר בצל שביחד יתקרב וינחש לך את כל הסודות כשהחר יוחז בידך רק אז תמיד שהחר יתנהל
כשאחר יקנה לך מעובר לאן תשתנה בשבילך יחיב לעצמו כשאת קצת עצובה כשאחר יגור בליבך אז כשאחר יבקש אז ברגע מתוק רק לחיות את חייו לצידך אז אני אתפרק לבד וקצת רחוק כשאחר יזדקן לצידך רק אז אני אשבר לאט את צפי שמר כמעט כשאחר יתאר כדור את לא נרגעת אני חצי דפוק ואת קצת משוגעת ככה בא לי טוב, ככה בא לי טוב לרקוד הכי חזק עד שבסוף נפול ביחד קחיר את כל הלילות שאת לא זוכרת כמה פעמים סתם אמרת לי זה מצב חיים את כל הלילות שאת מתעסקת כמה פעמים לא הצלחנו אז כמעט לקום רק לרגעת, אני חצי דפוק ואת קצת משוגעת ככה בא לי טוב, ככה בא לי טוב לרקוד הכי חזק עד שבסוף נפול ביחד כולם יעשו לנו
מה ביקשתי? סנטימנטים וכמה קומפלימנטים שהיא קוראת לי עניבה אבל לא זורק את העניבה ויפה וגם מופעה וקצת שכונה ויש לה אופי בן היא לא שותה ולא מהשנת היא לא רוצה להסתבך היא מחכה שתעלה השמש שתוכל להשתזף לא לבד כי זה לא כיף, אז תגידי לי איפה כל החברות שלה? תגידי מה היה סוף איתך די, היא כבר לא יורדת על הברכיים עושה לי אופה, תגידו מה היא איתה, מה היא איתכן בנות מה זה? תגידו מה זה? עושה לי צ'יקי צ'יקי דאם דאם ככה כל היום תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. שבוע טוב לכולם.